פתח תקווה, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל בעלי הבית, בעלי הסעודה כאן, בעלי האכסניה, מזמיני השיעורים, אלי חד פעמי, אלי חדד ואשתו, בעלי הבית שנמצאים כאן, כל האורחים שנמצאים כאן, השם יברך אתכם ואת כל הצופים בבית, בכל הברכות כולם ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. אז לאור שהתבקשתי ככה, על ידי אלי, שבאמת באמת ידבר על משהו שקשור לחנוכה, אז באמת אחד השיעורים היה שיעור שהכנתי למה שקשור לחנוכה, לזמן שלנו. והרי ידוע שבזמן שלנו, חיים, אנחנו רואים אבא עם חמשת בניו, ככה מובא במגילת אנטיוכוס שמתתיהו, היו לו חמישה בנים, והחמישה בנים האלה היו כל כך מעריצים את אבא, כל כך עושים כדברי אבא, כל כך ממשיכים את אבא, כל כך נאמנים לאבא, כל כך צדיקים לאבא ולאבא שבשמיים. עד שאתה רואה שאחד נהרג בקרב, חמשת בניו יצאו, נהרג אחד בקרב, באו לבכות לאבא, אמרו, אבא, אח שלנו נהרג בקרב. לקח מיד מתתיהו, אומר את המגילה, ויצא לקרב. ונתן להם דוגמה אישית, מה זה אהבת השם, מה זה להיות מכבי, מה זה מי כמוך באלים אדוני. עד ששואלים שאלה רבותינו, מה כל כך העריצו בניו את אביהם, מה כל כך ראינו ילדים מעריצים ועושים, מוכנים למות בקרב למען אבא. אומרים רבותינו, תסתכלו מה קורה היום, היום ילדים לא כל כך מעריצים את אבא. היום ילדים לא כל כך יודעים מה זה כבוד לאבא. מי כמוך, חיים, האוף שלי יודע באיזה שאלות אני נתקל, שבא אליי אבא לא פעם ולא פעם ואומר לי, שמע, האם להוציא את הילדים שלי מהירושה? האם להוציא את הילדים שלי מהתמונה? ואני אומר לו, למה? אומר לי, כי זה ילדים שלא בטוח יודעים מה זה אבא ומכבדים את אבא. הם לא בטוח מתישהו גם יקראו לי אבא או יאהבו את אבא. איזה שאלות אני נשאל, חיים, מי כמוך יודע? היה אצלי מוטי בן שבת, איש עשיר מאוד מראשון לציון, אמר לי, אתה יכול להפיץ את השם שלי בכל מקום. אמר לי, בכל מקום, לא שיש לי בעיה עם הילדים שלי, חס שלום, רק אני חושב שהכלבים שאני אתרום להם את הירושה הענקית שלי, הם יעשו לי יותר כבוד מאשר עושים לי הילדים שלי. והיום אתה רואה, אלי, שזלזול בהורים. אתה רואה עם ילדים שלא אכפת להם לדרוך על ההורים. תורה עם ילדים שלא אכפת להם לענות להורים. אין להם טיפת כבוד להורים. אני דורש את זה בהרבה הרבה שיעורים. היום אני בא במקום אחר לגמרי, בשיעור שנקרא דוגמה אישית. שפה אני בא להוכיח מהתורה קודם כל. כי כל מה שיש לנו בשיעורים זה הכל מקורות של התורה הקדושה. של מה שנתן לנו מתנה ירושה אלוקים. שכל מה שאתה רואה היום אצל הילדים דע לך, רוב הילדים... זה מה שההורים הנחילו והשרישו בילדים. קשה לשמוע, לא היה לי קל לדרוש את זה, אבל אלי הוא מתומכי, מחזיקי ומסייע הארגון שלנו להתקיים בימים מאוד קשים. אומר לי, אני רוצה את השיעור הזה אצלי. אומרת התורה הקדושה, משה רגע שהולך לתת בראש לדתן ואבירן, רגע לפני שהולך להוכיח אותם, רגע לפני שהולך לתת להם את המכה, להסביר להם כמה הם לא בסדר, כמה הם טועים. משה רבנו אומר את התורה, לא חמור אחד מהם נסעתי, ולא הראותי אחד מהם. אומר משה רבנו, בשפה שלנו, אני בא אליהם, להסביר להם, להציל אותם, לדבר איתם בלשון רכה, מתוקה. ולא דרשתי מהם את דמי החמור, לא דרשתי מהם את הדלק, לא ביקשתי מהם את הביטוחים, לא ביקשתי מהם עכשיו תנו לי את השכר פסיעות, את התמלוגים. באתי אליהם באהבת חינם ענקית. באתי אליהם בתחיל ורחימו, באתי אליהם באהבה. כי יש סוד באיך שאני בא אליהם, אומרת התורה. אומרת התורה,
ילד, בן אדם, תלמדו, זה יסוד לכל החיים. זה רק בשביל זה היה שווה לבוא לכאן, לשמוע את זה. דעו לכם, זה מתנה שאני לא יודע אם תאריכו אותה. אולי אחרי 120 תבינו אותה. הלוואי אם תבינו את המתנה הזאת בחיים. זו מתנה, אני אומר לכם, זו מתנה ששווה מיליונים. המשפט הבא שאני אגיד לכם, אני לא צוחק איתכם. זה משפט שאני בונה איתו ילדים, אני בונה איתו חיים שלמים. זכרו את המשפט הבא. אני אומר לכם פעם 100 בהתלהבות גדולה, זה משפט מתנה, זה שווה לשלם עליו מיליארדים כדי לשמוע אותו, מיליארדים להבין אותו. תזכרו, ילד שלא אוהב אותך, אישה שלא אוהבת אותך, ילד שלא מעריץ אותך, בן אדם בחוץ, שותף שלך, תלמיד שלך, חבר שלך, אח שלך, שלא מת עליך, שלא רואה בך דמות אישיות מטורפת שהוא חולה עליך, לעולם לא יקבל שום דבר ממך. אתה רוצה להעביר למישהו מסר? אתה רוצה לשנות מישהו אליהו? אתה רוצה לשכנע מישהו? אתה רוצה ללמד מישהו? אתה רוצה להטיף מוסר למישהו? יש תנאי. בין לשותף שלך, בין לפועל שלך, בין למעביד שלך, בין לבן שלך, בין לאבא שלך, בין לאשתך, בין לאחיך, תזכור. יש תנאי. אם הוא לא אוהב אותך, אם הוא לא מכבד אותך, אם הוא לא מעריץ אותך, אם הוא לא מטורף עליך, אם אתה לא דמות, יעני בשפה שלנו, אם הוא לא רואה אותך בתור איזה כמעט מושלם, הוא לא יקבל ממך בחיים. כלום בעולם. כשאתה רואה מתתיהו וחמשת בניו, יוחנן, כהן, מה קרה שהוא מוכן למות למען העם? מה קרה שהוא מוכן למות למען הדגל? מה קרה שהוא מוכן למות למען הסמל? מה קרה שהוא מוכן למות למען התורה והשם? מה קרה שהוא מוכן לצאת בציווי אבא? כי הוא היה מעריץ את אבא. כי הוא היה מטורף על אבא. יודע אם אבא אמר, אני אוהב השם, אבא אהב את השם. אם הוא ראה שאבא אומר, אני מוכן למות למען השם, הוא יודע, אבא מוכן למות למען השם. ואם אבא מוכן למות למען השם, וזה מה שראיתי, ואבא אומר, תמות למען השם, אני אמות למען השם. כי אני מעריץ את אבא, אבא מושלם בעיניי. שאתה רואה זוגות שהיא לא נכנעת לו, סימן שהיא לא אוהבת אותו. שאתה רואה זוגות שהיא לא מוכנה לוותר למענו, סימן שהיא לא מעריצה אותו. למה אם היא הייתה מעריצה אותו, הייתה מקבלת הכל ממנו. אם היא הייתה אוהבת אותו, כל מילה שלו זה ברזל. זה 100. אם היא הייתה מתה עליו, יודעת, אני במילה אחת יכולה לשבור אותו, להקם אותו, אני לא אומרת לו את המילה שתשבור אותו, מה פתאום? אני מתה עליו. דע לך, סוד בזוגיות. תראה אישה. כך כל אישה פה שיושבת, בין מחייכת, בין לא מחייכת, בין קבלת מה שאני אומר, בין לא מקבלת, בין קשה לה, בין לא קשה לה, כך אישה. לפעמים אישה מוציאה, מה זה דבר טיפשי מהפה? שהיא בעצמה רק אומרת, איך הוצאתי את זה? זה טמבלית, אני. ובעלה אומר לה, כפר עלייך, אני חולה על הטמטום שלך, אני מת על הטמטום שלך. אין, אני ככל שאתה מטומטמת, אני יותר מאוהב. אמת? עכשיו היא יודעת שהיא אמרה דבר שהיא בעצמה באה להרביץ לעצמה ולהגיד, איך אמרתי? והוא אומר לה, כפרה, אני על השפתיים האלה שאמרו אותה, את סתומה, כפרה עלייך, ואני מת על הסתומה, אני מת שאת סתומה, אני, די לך, אם לא היית סתומה כזאת, הייתי מת עלייך. אומר, הפה ליועץ, אומר אורחות צדיקים, אומר המסילת ישרים, אומר הרב הקדוש הגאון מבילנה, אומר, דע לך, למה הוא אוהב את הטיפשות שבה? כי הוא אוהב אותה. כי הוא מעריץ אותה. כי זאתי כל היום דווארה הולכת לשוק, קונה, לא מרימה את העיניים על אף גבר, חוזרת הביתה, מבשלת, מכינה, הופעה לו עוגות, קינוחים, פנקת אותו, מה בא לך? אתה רואה, כל זה שלך. מה תרצה שלך? לא עובר כמה שעות אחרי שפינקה אותו, ואמרה איזה דבר שלותי, עשתה איזה טעות קטנה, אני יודע משהו, לא מקבל את זה בחוץ. אבל בגלל שהוא כל כך מעריץ אותה, היא כל כך טובה, הטיפשות שלה בעיניו זה אהבה שלו אליה. למה הוא מעריץ אותה? גבר שאוהב אישה מקבל ממנה הכל. וואלה, יוצא לאוכל, אוכל, האוכל יוצא, נשרף לה התחתית של האוכל, נשרף לה אוכל. נשרף לה אוכל, היא שבע שעות במטבח. שבע שעות במטבח. 12 דקות יותר התבשל להתבשיל. נשרף לה כל התחתית של אוכל. אפילו מה שלמעלה יש לו ריח של השרוף מבוסטון. ריח של פוגרום. ריח של מסריפה בשואה. והוא אוכל והוא אומר לה, כפרה עלייך, לא יכלת לעשות יותר טעים מזה. מתי זה התנאי?
מתי שהוא מטורף עליה. יכול להיות לא אוהב אותה, לא מעריץ אותה, לא מטורף עליה, לא מסתכל עליה. מגעילה אותו, תכין לו את האוכל הכי טעים, הוא יגיד חסר מלח. למה? היא לא אישיות בעיניו. היא לא דמות בעיניו. כל השלום בית. דעו לכם, זה כבוד, ההרצה, כבוד והאהדה. אם גבר אוהד את אשתו, הוא מעריץ את מה שהיא עושה, דעו לכם, אין סיכוי שזה יתפרק. אם אישה מעריצה את בעלה, אם אישה אוהדת את בעלה, יוצא משיעור תורה למשל, כן, סתם, והיא אומרת לו, חיים שלי, איזה שיעור, תקשיב, זה השיעור הכי טוב שלך. אבל אתמול אמרתי, זה נוזמה, אתמול עבר, עכשיו זה יותר טוב מאתמול. דע לך, זאת חכה לו בבית, עייפה גמורה, שלושה ימים לא ישנה. זה עוד שעתיים לא תשען, תמות מהחוסר שינה. והתחכה לו בבית, תעריץ אותו, תחכה לו, תמות עליו. למה? היא אוהדת אותו. אוהדת אותו. אתה יודע מה זה? אתה יודע מה זה? אתם אוהדי כדורגל? יש פה אוהדי כדורגל? יש פה אוהדים של כדורגל? יש פה אוהדים? אלי, יש פה אוהדים של כדורגל? אתה אוהד כדורגל? איזה שחקן אתה אוהד? מסי. תאר לך עכשיו אתה רואה את מסי. מה קורה לך בגוף? מתרגש. היית רוצה תמונה איתו? יגיד לך עכשיו לעשות לו טובה, להרים לו איזה תיק. אתה תרים לו? התיק כבד, אתה תנסה להרים לו? ממש כבד. אתה תתאמץ להרים לו? כבד מאוד, אי אפשר להרים. אתה תראה לו שאתה יכול להרים לו? אתה יודע למה? כי אתה אוהד אותו. עכשיו תאר לך זה לנם שאתה לא כל כך אוהב, שכן שלך, מרגיז אותך. הוא אומר לך, אתה יכול לעזור לי בסקית עם חלב. גם אם תרים לו זה, יעני, כי אבא חינך אותך לעזור לכולם. אבל אתה לא תעשה את זה באהבה, וגם אם יהיה טיפה כבד, ואתה לא יכול, אתה לא תתאמץ. למה? כי אתה לא אוהב אותו. אומרת התורה, זה יסוד כל הזוגות, כל השותפים, כל העובד מעביד, כל החברים. דע לך, שאם הפסקת לראות במישהו דמות אישית, אם הפסקת להריץ ולעוד מישהו, להיות אוהד שלו, הפסקת להיות שלו. לכן משה רבנו אמר, לפני שאני הולך לדתן ואביך, לפני שאני הולך אליהם, אני אבוא אליהם באהבה, בחינם, בהתרגשות, במסירות נפש, ואז אני אוכיח אותם. ואז אני אמסור להם תוכחות. למה? כי לפעמים אתה יש איזה רב שאתה שונא אותו, הוא אומר לך, תניח תפילין רבנו תם וגם רשי. ואני מחייב אותך להניח גם רבנו תם וגם, מרוב שאתה שונא אותו, אתה להניח רק רשי. אתה תעשה לו דווקא, אני, אתה לא עושה לו דווקא, אתה עושה דווקא להלכה. מרוב שאתה שונא אותו, אתה תעשה הפוך ממנו. יש איזה רב ששונאים אותו, שהוא אומר, אני מפחד, מרוב ששונאים אותי, אני מפחד להגיד לאנשים לשמור שבת. הם יודעים שצריך לשמור שבת, והם גם שומרים, מרוב שאני אגיד להם לשמור שבת, הם יחללו בכוונה, בגלל שהם שונאים אותי. כל הסוד בבית, כל הסוד בבן אדם, דע לך. אלי, אם אתה תריץ בן אדם שמחזיר בתשובה ועושה אותך בן אדם, אם תריץ אותו, הוא יעשה ממך בן אדם ויחזיר אותך בתשובה. אם תריץ בן אדם שאומר לך כל הזמן שאתה צדיק, ואתה צדיק, ואתה צדיק. ואתה יודע שאתה מחלש, ואתה צדיק, ואתה מריץ אותו, אתה תהיה בטוח שאתה צדיק. מה זה עשה לך רב, וכנה לך חבר. עשה לך רב, והסתלק מן הספק. דע לך, אם הרב שלך רב איתך, זה החבר הכי טוב שלך. תלמד סוד לחיים. אם הרב שלך רב איתך, לכן הוא נקרא רב. אם הוא רב איתך, הוא החבר הכי טוב שלך. למה? אם אתה תעשה טעות והוא לא יריב איתך, סימן שהוא לא אוהב אותך. אם תעשה טעות והוא יריב איתך, תבחר לך רב כזה. למה? לא יכול לראות לך טועב ושותק. אחרת הוא לא הרב שלך, הוא כומר. כל מה שאתה עושה הוא אומר לך, אתה צדיק. שים 100 דולר, ניקוס, מקוס, מרטיס, דומינוס, פיצוס, חרטוס. זהו. ילד, איך מקבל מאבא? רק כשהוא מעריץ את אבא. רק כשהוא רואה באבא איזה דמות שלמה. הוא רואה את אבא שלי, דמות מוסר נפש עליי. אבא שלי עובד כל היום והלילה בשבילי. אבא שלי מוכן למות למעני. אבא שלי נלחם עליי. אבא שלי מגן עליי. אבא שלי מתים עליו. אבא שלי, אני... שהוא רואה את אבא שלו כדמות הערצה, שהוא רואה את אבא שלו כדמות שאני גאה ללכת ברחוב, וזה אבא שלי? דע לך, הילד שלך ימות בשבילך. זה ביטחון, זה דע לך, זה צ'ק ביטחון, זה מזומן. אין נאמן כמו מזומן, זה מזומן. יסוד.
לכן גבר ואישה, למה התורה אומרת מרבה שיחה עם האישה, כל המרבה שיחה עם האישה, זה לא, לא. לפעמים אתה יותר מדי נמצא עם בן אדם, יותר מדי עם בן אדם, יותר מדי עם בן אדם, זה גורם לו לזלזל בך. זה גורם לו לזלזל בך, לא להעריך אותך. לכן דע לך, המרחק, הגעגוע, המרחק, זה אחד הדברים שגורמים להרצה. גם ילדים. כך אבא, אם מכיר אבא, אני לא, לא, לא... כמה פעמים אמרתי לאמא שלי, תגידי לו לבחור הזה, תגידי לו שיעצור. לא, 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 זה לא טוב. הוא כל הזמן הבא ילדים, חבק אותם, נשק אותם, קחו אותי איתכם לטייל, קחו אותי איתכם לזה, קחו אותי איתכם, מסכן, משועמם. הוא משועמם, שברים, משועמם, הוא אין לו משהו בחיים, הוא מסכן. הוא כל הזמן רוצה להידחף לילדים. קחו אותי איתכם, שתפו אותי איתכם, נשיקות, חיבוקים, בו וזה ופה, והם לא אוהבים אותו, למה? הוא אחד שצועק, מקלל, מרביץ לילדים, מה עשתה מגיל קטן, ועכשיו פתאום הוא גדלו, אז הוא רוצה להחזיר אותם לחיקו. אבל מה הוא עושה? במקום לעזוב אותם בשקט, הוא עכשיו נתפל עליהם, פתאום הוא רוצה לקבל אהבה בכוח, אהבה בכוח לא מקבלים. דע לך, מי שמחפש אהבה בכוח, מקבל בחזרה, אוי ואבוי. זה כמו קפיץ, קפיץ, בסוף הוא אף לך לגמרי. דע לך, אפילו שאומרים לשמוע, אני רוצה שאוהב אותי בכוח. איך מחזירים אהבה? אני מתה שאוהב אותי. דיל לך, אם את תחזירי אהבה בכוח, זה ייגמר. זה ייגמר. זה ייגמר. מי שרוצה להחזיר אהבה, אתה לך, התרופה זה תרפה. תרפה. תתגעגע. תיזכר. תעריץ. איך אמר לי פעם מישהו? חלמתי, חלמתי, חלמתי להיות קרוב לאיזה זמר. חלמתי, אבל זה היה החלום שלי. איך שהתקרבנו, התקרבנו, התקרבנו, התחלנו לאכול ביחד, תהל ביחד. איך שהתקרבתי, החלום שלי כבר שהוא יעוף ממני, כבר אני מת כבר להתפטר ממנו. לא, מה קרה? הרצת אותו. היית מעריץ אותו. מה קרה פתאום אתה לא אומר להתקרבות? לכן גדל לך, גם עם הילדים, גם עם האישה, גם עם השותף, תמיד תשמור דיסטנס, תמיד תשמור מרחק, תמיד תגרום לגעגוע, קח גבר ואישה בקורונה, כל היום ביחד, כל היום כבר יותר, לא אפשר ביחד יותר. למה? כי כל... דע לך, דע לך, מי שאחראי לכל הקורונה הזאת, פירקו את העם שלנו, פירקו את כל העולם. דע לך, כל האינדוס הזה שהנדשו את כל הדבר הזה, זה פירקו את כולם. זה הכל אינדוס, שפשוט רצו לפרק את כולם. דעו לכם, מה שרצו להשיג בקורונה, זה פשוט לעשות שנשנה אחד את השני. לא נתקרב, לא נגע, שנתגרש, שהילדים שלנו ישתגעו בבית. כמה ילד יכול להיות בבית? ילד משתגע בבית. כמה יכול להיות בבית? משתגע בבית. הוא כל כך מעריץ את הבית, מעריץ. עד שבכוח אמרו אותי בבית, הוא כבר רוצה לצאת מהבית. דע לך, בחיים זה פעולות הפוכות. אם אתה אומר לבן אדם, בוא נלך, בוא נלך, בוא נלך, הוא רוצה להישאר. אם אתה לא תישאר, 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 הוא רוצה ללכת. עבדו עלינו בעיניים. תראה גבר ואישה, השאירו אותם הבית שבועיים ביחד. איזה נגיחות. מה זה? איזה בעיטות. ערן זהבי קטן לאדם. איזה לחיבור. למה? ביחד. אתה רואה פתאום דברים, אתה רואה יותר מדי, אין געגוע, אין. זה מאבדים את זה. דע לך, כל הסוד באבא וילדים, כל הסוד בזוגות, כל הסוד בשותפים, בחברים, באחים, מרחק, מרחק, געגוע, הערצה, אהדה, דמות אישית. אני לפעמים רואה ילדים, הוא לא אוהב את אבא שלו. אני יש לי, באות אליי בנות, אומרות לי, אני לא סובלת, אני לא אוהבת את אבא שלי, אני לא אעזוב אותו, אני לא אוהבת את אבא שלי. אני לא אוהבת את אבא שלי. אומר לה, למה? היא אומרת, אף פעם לא ראיתי בו דוגמה אישית. אף פעם לא ראיתי בו דוגמה אישית. היה מרביץ לנו סתם, מקלל אותנו סתם, שותה ולא אוהב, שותה ומחריב את הבית. איך אני אוכל לאהוב אותו? איך אני אעריץ אותו? גבר כזה לא הייתי רוצה. אתה יודע, אתה בא שואל את הילדים שלך, הייתם רוצים אבא חוץ מאבא אחר שאתם מכירים? מה פתאום, אתה אבא הכי טוב. דע לך. אם ילדים אומרים לך, אתה אבא הכי טוב, דע לך, זהו. תבקש מהילד שלך לעשות מה שהוא יעשה באותו רגע. באותו רגע הוא יעשה. הוא לא יחכה שנייה, למה? הוא מעריץ אותך. הייתם רוצים, לא יודע מה. אתה יודע, אני מכיר ילדים, אני שואל אותו, היית רוצה אישה? כמו אמא שלך אומר חס ושלום, מה פתאום? כמו אמא שלי לא.
אני אומר לו, תגיד לי, ואם אמא שלך מבקשת לך מה שאתה ישר עושה? הוא אומר, לא תמיד. אתה יודע למה לא תמיד? כי הוא לא מעריץ את אמא שלו. כי הוא לא מכבד את אמא שלו. דע לך, אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי, אלי. בהרבה הרבה הרבה שיעורים שלי. אם... אם... שלומי, שלומי, הרגל של הבחור. אם, תזכרו את זה, אם ילד לא מעריץ את אבא שלו, אם הוא לא רואה באבא שלו שלם, אם הוא לא רואה באבא שלו דמות חיובית, דמות טובה, דמות אוהבת, דמות תומכת, כל מה שאבא יבקש הוא יעשה הפוך. תזכרו את זה. אבא שלא מאכזב את הילדים שלו, רוב הסיכויים שהילדים שלו רגע לפני שיכולים לאכזב אותו, כולם יאכזבו, הוא לא יאכזב את אבא שלו. כולם יתחילו לישן בישיבה, יגידו לו, כך שחת. אבא שלי אמר לי שאם יום אחד אני רק ארזיק סיגריה, אני ילד מת. הוא אבא מת מבחינתי. הוא מת, בגללי הוא מת. מה אבא שלך לא ידע? לא, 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 לא. אבא שלי עובד קשה בשבילי. אבא שלי מוכן למות למעני. אני לא מוכן להחזיק סיגריה. למה? אבא שלי לא יאכזב אותי, אני אאכזב אותו. דע לך, אתה גרמת לבן שלך להריץ אותך. אומרת התורה הקדושה, איך ילד מקבל מאביו, שרואה בו שלמות ודוגמה אישית. פעם, בדור של פעם, אבא יראה אבא, אבא רק היה עושה איזה ככה, איזה מבט, מבט, מבט אליו ונגמר, זה לא הדורות האלה, איזה מבט. היום הוא עושה לו מבט, הוא עושה לו אצבע, הוא אומר לו, יאללה, יאללה, אבא. אבא, אתה והמבט שלך כפרה, לא משחק עליי. יאללה, בוא, בוא, סע. מה, מתניע? היום אמא, צורחת שעתיים, צורחת. הבן אומר לאמא, כפרה, אני לא יעז... חרם על הקול שלך. חבל על הגרון, אמא, חבל על הגרון, חבל. יש תאים דבש, אבל זה לא תמיד עוזר, ויש את הכדורי מציצה, חבל, אמא, לך, חבל שצריך, לא יעזור, אמא. ויש אמא, פעם אחת אומרת, חיים, אתה יכול לקחת זבל? הוא יעזוב את הכל, אפילו באמצע משחק פורטנייט. יעזוב, אפילו שהוא לפני זה הוא נגמר, יעזוב, הנה חיזור, למה? אמא ביקשה, אמא, אני מעריץ אותה. מעריץ אותה. זה דה לך, זה יסוד של החיים. זה יסוד של הבית, אליהו. זה יסוד של הבית. זה יסוד של זוג, תבין, של כל זוג. חברים, בעל ואישה, אז אתה רוצה להחזיק מעמד? אם נגמרת ההרצה, אם נגמרת העדה, דוגמה אישית, אם היא כבר לא מתלהבת ממך, אם אתה לא מתלהב ממנה, נגמר הסיפור. נגמר, עשתה לך להחזיר את זה, אחר כך גם תביא איזה 500 מחשבים וגרגמל עם דרדסה, אבל לא יעזור. לא יעזור, זה אולי טוב בסרטי ילדים. לא יעזור. אישה צריכה להריץ את בעלה, להריץ אותו. להריץ אותו. הוא צריך לראות בה דמות אין כמוך בעולם. אין, מה זה זה? אין, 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 אין. אני מעריץ אותך. אני גאה בך, אני גאה בך. הוא לא מקשיב לי. מה, אולי, איך הוא לא מקשיב לך? מה, איך הוא יקשיב לך? הוא לא מעריץ אותך. הוא לא אוהב אותך. לא, הוא לא מושמע לי. אתה יודע, הוא לא מושמע לך? כי הוא לא מעריץ אותך. הוא לא אוהב אותך. הוא לא... איך הוא יקבל תוכחה ממך? אני מסביר לו. נו, אז מה אתה מסביר לו? הוא לא יכול לשמוע אותך. אתה לא מבין? הוא הולך לשכן, השכן יסביר לו, הוא יקבל. ממני לא יכול להסביר את זה. מסביר, כי הוא לא אוהב אותך, הוא לא מעריץ אותך. אתה לא דמות בשבילו. השכן דמות בשבילו. אם היית דמות בשבילו, היה שומע לך. הבושה הכי גדולה של אבא שהילד הולך לבקש עזרה או שאלה מהשכן. הוא לא מעריץ אותך. גמרת אצלו את הסיפור. הבושה הכי גדולה של אמא, שהבן שלה אומר לה, אמא, אני רוצה אישה, אבל אוי ואבוי כמוך. זהו, נגמר הסיפור. דע לך שהוא כבר לא, הילד לא מעריץ אותך. הוא כבר לא אוהד אותך. זהו, כל מה שאני עושה הפוך. הוא לא יקשיב לך. למה? הוא לא דמות, את לא דמות הערצה בשבילו. פעם לא היה צריך את זה. היום יש את זה. היום ילדים יש להם מודעות. היום יש מודעות לילדים, הם לא פריירים. הם בלחיצת כפתור אחד, בשלוש שניות בגוגל, הוא עושה לך פורפרה. אתה אולי פעם סיבבת סוביבון, אבל הוא עושה לך היום סיבובים. הוא מסובב אותך בחמש שניות, אלי. לכן אומרים חכמי המוסר, שהדורות השתנו, עד כדי כך שהיום ללכת עם הילד בקושי לא ילך. לא ילך. לא ילך. לשון רכה תשבר גרם, אפילו תראות אותו חמור. לשון רכה.
היום הייתי עם הילדים שלי בזיכרון יעקב, אכלנו פיצה, עברנו מעבר חצייה, נהג אוטובוס בלם. ראיתי שכזה, כאילו היה כזה, כאילו נכנסתי לא בזמן, או שהוא פתאום לא נעים לו. אז חייכתי לו, ליד היה איתי, ועוד היה הקטנה הייתה איתי. אז הרמתי לו את הבקבוקים של השתייה, אמרתי לו, אתה רוצה לגנן לך לשתות באוטובוס? יש לי פה שאתה בגלל לעלות לך ככה? אז הסתכל, אמר לי כזה, מה, חרדי, ככה מתנהג אליי, מה זה זה? וזה זה, בטח יש לו קורונה, ואני עוד כבר, אני אומר לו, נו, מהלב, כאילו, להביא לך את הבקבוקי שתייה, אני אביא לך, אני אלה איזה. אז הוא כזה התרכך, אמר לי. אז הבן שלי אמר לי, אבא, מה זה היה? אמרתי לו, לא יודע לך, זה הארת פנים. כל היהדות זה הארת פנים, אמרתי לו. סבא, כמה שניות, אז אמר לי, אבא, אני מה זה גאה בך? אני גאה בכם, אבא. אני ממש אוהב אתכם. אז הוא אומר לי, אז הוא לקח את הפיצות שהוא החזיק, משתי ידיים, החזיק ביד אחת, הוא עכשיו רואה את השיעור שלי. אז הוא לקח ביד אחת, לקח לי את היד עם הזירו, לקח משך אותה, עשה ככה. אבא, אני אוהב אתכם, אמר לי. אתה מרגיש שהוא מעריץ אותך. זה תגיד לו אחרי שתי שניות, קפוץ לכבשן האש, קפוץ. ותגיד לו ליד, בשביל אבא, לכתי להילחם. כל היהדות זה דוגמה אישית לילדים. כל היה, הייתי איתם באדידס, אני חנוכה ככה, זה פעם ראשונה שאני ככה יוצא לשיעורים. בדרך כלל אני חנוכה, אז יש לי פעמיים בשנה שאני נח. יש לי פעמיים בשנה. אילן כבר, אילן אוהב כל כך את השיעור, שהוא לא שם לב שלום מילה. יש לי פעמים בשנה שאני נח, חנוכה וקיץ. הפעם, הקיץ לא יכולנו, בגלל כל הקורונה, וגם חנוכה זה החלטתי, יוצאים לשיעורים, מוסרים נפש, רוצים לסגור את התורה, אנחנו ההפך, אנחנו נמשיך את התורה. רוצים לנעול את התורה, אנחנו נמשיך את התורה, נלחם. אז הייתי איתם באדידס שבוע שעבר, הבן שלי קנה לעצמו איזה טרנינג, הקטנה לקחה נעליים, זה לקח זה, זה אמר, אני לא רוצה, אבל אני מעדיף משהו אחר. טוב, סיימנו את החשבון. אמרתי, הקופאי אמר לי, היית רוצה לתת איזה משוב? במסך כזה קטן, משוב אותי באהבה, למה לא? בשמחה, אני רוצה להגיד לכם שאם אני אחזור לפה עוד פעם, זה רק לשירות שקיבלתי. אדידס לא, אדידס קרע קטן מחר, כל חולצה נקרעת, זה לא, הכל יכול להיות. אבל אם אני אחזור לפה, זה השירות. אז תוכל לתת משוב? כן, נתתי משוב שתי דקות. אמרתי, אני יכול לשאול אותך שאלה, אני יודע שזה אולי לא מקובל. אפשר שאלה? אמר לי, מה? אני יכול להשאיר טיפ לבחור שטיפל בנו? אומר, לא, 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 אתה לא יכול להשאיר לי. אמרתי לו, טוב, אם אני אפגוש אותו בחוץ? אמר לי, מה שבחוץ זה ביניכם. אמר לי, מה שבחוץ זה ביניכם. טוב, באתי אליו, אמרתי לו, אתה יכול לצאת לי החוץ? אמר לי, קרה משהו? אני צריך אותך בחוץ שנייה, אל תדאג, הכל בסדר. צאתי החוץ, אמרתי, תקשיב, אל תשאל הרבה שאלות. אתה בחור מתוק, שמתי לו בטרנינג, אמרתי לו, תהיה בריא. אז הבן שלי בא, אמר לי, אבא, תשמע, מה אתה... אמרתי לו, דע לך, מה שזה עושה, 1,000 שיעורים לא יעשו. אמרתי, תלמדו, טיפים לשירות שקיבלתם להשאיר טיפ, זה אף פעם, תיזהרו. אתם תהיו, מה אתם יודעים, אני רואה חיילים, חיילות, אני רואה אותם תחנות דלק, קונים שתייה, קונים בוטנים, קונים... אני אומר, שר לבחור שם, אמר לו, זה עליי. יש לי, אני לא קונה, זה עליי. למה? מה שדבר כזה עושה, 7,000 שיעורים לא יעשו. ומה שהבן שלי, אם הוא יראה שאני עשיתי, 7,000 שיחות לא יעשו. למה? אין טוב מראה עיניים ממשמע אוזניים. מה שהעיניים רואה, דע לך, זה דבר הזה. דוגמה אישית. דע לך, א', ב', א', ב', זה שיחות עם האישה, שיחות עם האישה. שיחות, שאתה רואה שיש שיחה שאין בו ריב, יש בה חברות, דע לך, דע לך. שיחה, אני מכיר זוג, אלי, לפני 3 חודשים, נתתי לו עצה. אנחנו מרגישים בתקופה האחרונה עם כל הקורונה, כבד לנו בבית, כבד לנו בבית, כבד לנו הזוגיות, כבד לנו הכל, נהיה כבד לנו. אין לי הנאה כבר בכלום, אני לא יודע, אני רמה. אמרתי לו, איפה אתה גר? אמר לי, אמרתי לו, תקשיב, חפש איזה פארק בלילה. חפש פארק. בלי שתייה, בלי אוכל, בלי כלום. חפש פארק, לך תטייל איתה בפארק. לך, שב איתה חצי שעה, שעה, לך תדבר איתה. סתם, לך, דמה, סתם, לך תהל איתה. תעשה סיבוב בפארק, תחזור הביתה. הוא אחרי 3 שעות מתקשר, הוא אומר לי, תקשיב רבנו, תודה. אמרתי לו, על מה? אומר, דע לך, החזרת אותנו ל-13 שנה אחורה. החזרת לנו את השמחה בזוגיות. איבדנו את הקשר הזה, איבדנו את ה...
איבדנו את ההרצה הזאת, איבדנו את הביחד הזה, איבדנו את זה. ולכן אני לפעמים אומר לאנשים, שמע, פעם מישהו אמר לי, הייתי באיזו הרצאה של גמילה מסיגריות, גמילה מישון. הוא אומר, מה זה שכנע אותנו המרצה, חיים? חיים שכנע אותנו, אמר, תקשיבו, זה אחד הדברים שגורמים לאיבוד שיניים, לחניכיים, לשחור בשיניים, לעקירות, זה גורם לריאות שחורות, הכל שחור. דעו לכם ש-70% מהמעשנים חולים בסרטן. הוא אומר, הוא כל כך שכנע אותי בשעתיים הרצאה, אמר שאחרי שעתיים, אמר, יש לי עוד שעה הרצאה אתכם, אני יוצא להפסקה. הוא אומר, יצאנו להפסקה, השתכנעתי, התקשרתי לאשתי, כפר, עלי, חזר, מפסיק לעשן. זהו, זה, הבאת אותי למקום הנכון, בזמן הנכון, חיים שלי, תודה, הצלת אותי. הוא אומר, פתאום, המרצה מדליק סיגריה מהשן. הוא אומר, לא יכולתי לשתוק. באתי, אמרתי לו, אחי, דודי. הוא אומר, כן, ירון. הוא אומר, שעתיים דיברת לא לעשן, שכנעת אותי, מה זה? הוא אומר, אגיד לך את האמת, כל מה שאמרתי זה אמת, רק קשה לי, אני לא יכול להפסיק. הוא אומר, באותו רגע הדלקתי סיגריה, מי שלא, והתחלתי שחטות לעשן איתו. נכנסתי להרצאה, נכנסתי, אמרתי, טוב, אם דודי אמר, דודי אמר, אבל גם דודי לעשן. המשכתי לעשן. אומר, אם המרצה שלי מדבר אחד ועושה שתיים, מה אתה חושב שנעשה? את מה שהוא דיבר? או את מה שאני ראיתי? את מה שאני ראיתי. אם אבא ואמא לא מסתדרים, וכל יום ליד ילדים רבים, מה הילדים ילמדו בחיים? לריב כל החיים. רוב הזוגות היום, רוב הזוגות שאתה רואה אותם לא מסתדרים, זה כי גם ההורים בבית לא הסתדרו. הם לא יודעים להתמודד עם ריבים, כי הם ראו כל זמן את אבא ואמא רבים. אני מכיר אנשים ביום אומרים לי שבוע, אני אומר לו, מה, לא, בחיים לא רבתי עם אשתי. לא רבתי עם אשתך? בחיים לא. יש לי איזה מישהו, בחור מיבנה, אמר לי, אני ובת זוגתי, לא רבנו 4-5 שנים, אין לנו ריב אחד, לא זוכר ריב. אולי איזה מה שלא היה ריב. אני אומר, תגיד לי, איך זה ככה? איך זה לא לריב? תגיד לי, וההורים שלך רב? הוא אומר, ההורים שלי בני 50-60. לא ראינו אותם בחיים רבים, ועד היום הם חיים זוג יונים כאילו הם בני 20. לא צריך להגיד לו, אל תריבו, אל תריבו. צריך להראות לו, אל תריבו. יודע לך, אחד התורות בזוגיות, לפעמים תורי ילדים נושרים, אלי. ילדים גודלים בית של תורה, נושרים. אתה שואל אותה, למה אתה נושר? הוא אומר לך, מה, אבא שלי אולי צדיק בחוץ, אבל בוא תראה איזה צדיק הוא בבית. אבא שלי אולי מדבר יפה בחוץ, אבל בוא תראה איך הוא מדבר בבית. אלא אבא שלי אולי מחבק אחרים, אבל אני לא זוכר מה זה חיבוק חמים מאבא לה. סוף אותך שטויות. אני לפעמים, אני אומר לך עליי, רונן. לפעמים יש לי איזה קטע, נגיד, נופל בבית באיזשהו כעס, אני תופס את הבן שלי. דע לך, זה דבר חשוב. אני נופל באיזה כעס או משהו, אפילו שאני צודק, אפילו שהכעס מוצדק, אפילו שלא היה צריך לעשות ככה. אני לוקח את הבן שלי, אומר לו, ליאור, בוא שנייה, בוא. רוצה שיחה איתך. אני לא תקשיב, חיים. לא למדתי מוסר שהייתי קטן, לא למדתי על מידת הכעס, כמה יורשים גיהנה ממנה. אני רוצה להתוודות בפניך, לא גדלתי בית ספר תורני. אני גם לא גדלתי עם אבא, כמו שיש לך אבא כזה. אני גדלתי עם אבא שהיה שם הרבה יותר קשוח וקשיחות ויד קשה. אני מת על אבא שלי, תורף על אבא שלי, אבל אתה גדלת שונה ממה שאבא שלי גדל אותי. מאיך את האמת, אני גדלתי בצורה שונה. אני גדלתי שמגיל קטן אני עובד קשה. אני בגיל 7 מושך סטלבנט עם אבא שלי. מושך, אנחנו פתח תקווה, רענן המפעלים, קניון רננים, את כל החשמל אבא שלי עשה במפעלים שלמים פה באזור הזה. מפעלים שלמים. בתור ילד, לפועלים של אבא שלי הבריזו לו, היה לוקח אותי בתור ילד 8-9. הייתי מושך סטלבן, מושך, הידיים שלי לא הייתי, יבלות. אבא שלי היה שם סבון מיוחד, מחדיר אותו וזה פתאום נתקע אחרי פן, חוצב. הייתי מחזיק את הקונגו, הייתי חוזר הביתה ככה, בתור ילד בן 9, חוזר ככה. אז לא גדלת כמוני, אני לא מצטער, אבא שלי עבד 4 עבודות,
אבא שלי עשה הכל בשבילנו. אני לא, אתה לא גדל כמו שגדלתי. אל תשפוט אותי. אני יודע שבמידה הזאת אני עובד עליה, אני חסר. אני יודע שאני פעלתי, אולי מבחינתי, מה שאני נכון, אני יודע, נכון של היום זה לא נכון, אל תפעל כמוני. אני עובד על זה, דע לך, אני מצטער על זה. דע לך, הוא מכבד. הוא לומד, הוא אומר, אבא מודה בטעות שלו, אבא, יודע, הוא ילד יפה בן פורת יוסף. הבן שלי הגדול, אלי, אתה מכיר אותו, ליאור ילד יפה. ועכשיו, כל מי שרואה אותו, בן משפחה שלי, בני דודות שלי, כולם אומרים, נשמע, זה אם היה בעולם בחוץ, היה דוגמן, היה השם ירחם, כל לילה, כל הלילה, השם ירחם. ואני, לפעמים אני נוצא את איזה מקום, ואני, בגיל 16 כבר, בגיל, אתה יודע, לפעמים אתה יודע, אני שומע אותו מדבר על משהו, מסתכל על משהו, אז אני כל הצד, אני אומר לו, ליאור, בוא 3 דקות שיחה, אבא צריך אותך. אמר לו, שמה, אני אגיד לך את האמת, חיים שלי, בגיל שלך, בגיל 16, הייתי עושה דברים משוגעים. משוגעים, אתה לא רוצה לדעת מה. אבל אתה לא גדלת כמוני. אתה שונה ממני. אתה גדלת בחממה של תורה. תראה, לפעמים עד היום, על הטעויות שעשיתי אני משלם. על המראות שראיתי עד היום, אני... זה שורט את הנפש של האדם. החוויות שאני חוויתי עד היום, אני... זה לא, לא בריא. אתה יודע, יש דיינים בבית הדין, בני 60. אומר לך, אני 30 שנה בתורה. אבל מה ש-30 שנה ראשונים עברתי בלי תורה, אני לא יכול לשכוח. אתה חיים שלי גדלת בחממה של... כמו שמגדלים קנאביס. פרוז'קטור, חום ומים. אתה גדלת תורה, תמיכה, אהבה, אור, הרבה. אני אומר לו, חיים שלי, אל תיפול למקומות שאני נפלתי. אל תעשה טעויות שאני עשיתי. אני מדבר איתו על זה, אני לא אומר לו, מה פתאום? אומר לו, חיים, אל תיפול למה שנפלתי. אל תחשוב שמה ש... אני אדם שלם על זה. אז כזה תקרא לה, אומר לי, אבא, אני יודע שאתה צודק, אני יודע שזה נכון. קבל את זה. למה? שהוא רואה את המינוסים שלך, תסביר לו מאיפה באים המינוסים. תסביר לו שהמינוסים שלך אתה מודע להם. אבל שלא יחשוב שזה המינוסים שצריך להיות גם אצלו. זה מאוד חשוב בחינוך הילדים. מאוד חשוב. יש לך איזה טקל עם אשתך? לא לידי ילדים. חס שלום, לא לידי ילדים. אל תעז לידי ילדים, יש לו שריטה. דע לך, רוב הדור היום צריכים טיפולים. רוב הדור היום צריכים אנשים שידברו איתם. אני אומר לך, אבא הכי טוב, לפני שהילדים שלך צריכים טיפול בחוץ, תעשה טיפול בבית. קח אותו לשיחה. חיים, אני ואימא שלך רבנו, התווכחנו. הטעות הראשונה שזה היה לידכם. הטעות השנייה בכלל הגענו לזה. שלוש רוצה להגיד לך, אני ואימא שלך באנו מבתים שונים, מבתים עזועים, מבתים של מפור... אתה יודע מאיפה באנו? אתם לא גדלתם ככה. אל תיקח אותנו דוגמה. התורה מלמדת ככה, זה מלמד ככה. אל תיק... דע לך, שיחה עם הילד 3 דקות בונה אותו. הוא הופך להיות אוהד אותך. הוא הופך להיות מעריץ אותך. אל תעשה להגיד לו, תלמד מוסר. ואתה אחרי 2 דקות יש לך איזה ניסיון קטן, ואתה, מי אתה? יחתכת כלב. אם אני רואה אותך אני אפרק, עוד פעם, אתה יודע מי אני, אם אתה מדבר, אתה יודע מי אני? מדודה שלי, מסבתא שלי. מה פתאום? ילד זה דוגמה אישית, חיים. ילד זה מה הוא רואה. גבר ואישה, דעו לכם, גבר, אני אומר תמיד, אבא ואמא, שהפכו להיות אבא ואמא, זה מתנה הכי גדולה בחיים. למה? דרך הילדים יש להם חינוך. בזכות הילדים הוא נזהר בהרבה דברים. כמה הורים נזהרים בזכות הילדים? הרבה דברים. בא לך להגיד איזה משהו ליד הילד, הוא רואה את הילד, הוא נזהר. דע לך, הילדים זה מתנה לחינוך ההורים. למה? הם נזהרים ליד הילדים לעשות דברים שהם לא היו עושים לו לאדם. אבל עד שכך שאחרי הכל הם גם צריכים לראות דוגמה. לכן שתדעו לכם. אבא שמזלזל באמא ליד הילדים, הילדים יזלזלו באמא הזו. אמא שמזלזלת באבא ובעלה, הילדים יזלזלו בו. כמה הורים שלי לא רבו, התווכחו, תמיד אמא שלי אמרה, אין כמו אבא שלכם בעולם, והבן אדם הזה עובד כמו חמור רק בשבילכם. תעריכו. עד היום אנחנו חיים על הערכה מה זה אבא. עד היום המילים של אמא שלי, אין כמו אבא, אבא עובד, אבא בשבילכם, אבא לא חי, אבא לא נושם, רק שיהיה לכם, רק שלא בשר, דעו לכם, זה רק זה, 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 זה. דע לך, אתה יכול לראות הורים רבים, אבל שאמא מסבירה שאין כמו אבא, אין כמו אבא.
כמה אני שומע מאלי, כמה אני שומע מאלי, אומר אין כמו אשתי, אין כמו אשתי. מה אין, אין כמו אשתי, זורמת, איך שביקשתי ממנה להתחיל זה מתחיל, השתבח שמו לעד. איזה שיעור שאני לא מקבל אישור. אה? בלי אישור ממנה. אין, הוא אומר, אין, הוא אומר לי תמיד, הוא אומר דע לך, אין, אין. אין, אלי תמיד אומר לי, אשתי זה הכל בשבילי, הוא אומר אין, אני, דע לך, אני זה עושר שלי וזה אין, זה אני, באמת. כמה כיף לשמוע. כמה כיף לשמוע, אומר, אנחנו רואים שיעורים פעמים ביחד. אנחנו, אני רואה שיעור יוצא, היא אומרת לי, לך, צא, זה עושה לך טוב, לך. מה אני יכולה, דע לך, ככה בונים, ככה בונים, חיים, ככה בונים. ככה בונים, שאני אכפת לי ממך, לך אכפת ממני. אם אכפת לך מעצמך ולי אכפת מעצמי, אף אחד לא היה פה ביחד. ילד שגודל ורואה אבא ואמא, דוגמה אישית. כל החיים חיים, זה דוגמה אישית. תיקח ילד, הוא מושפע מהסביבה. שים אותו עובד עם איזה מעביד, הוא עובד אצל מישהו בוס. הבוס הזה מקלל את כולם. מחר הוא יהיה בוס של מישהו, יקלל את כולם גם הוא. הוא ידבק בזה. קח אותו עובד אצל איזה מעביד, והמעביד הזה רחמן. הוא לא כזה רחמן, אבל הוא עובד אצל רחמן. ואז הוא אומר, תגיד, למה? הוא אומר, לא, מסכן. מחר הוא יהיה בוס ויפתח חנות כזו כמו שהוא עבד אצלה, הוא יהיה רחמן כמו הבוס שלו. למה? הוא למד. זה דוגמה שהוא קיבל. דוגמה אישית. כל השיעור הזה זה מתתיהו בניו. למה יוחנן היה, יוחנן היה אומר, מה אבא אמר אני עושה? מה אבא ביקש שאני עושה? גם אם זה למות אני מוכן. למה למען אבא? אבא ביקש, אבא רוצה, ככה אבא אמר. כל הזוגיות, כל חינוך הילדים זה דוגמה אישית. הכל זה דוגמה אישית. אתם רוצים שיקבלו ממכם? שיעריצו אתכם. שהילדים שלך יראו אותך, עושה חסד. תגידו, אמא, מה? למה נתת? אין להם מסכנים. הילדים שלך יעריצו אותך. אמא, מה? למה? לאן את הולכת? נכת לעזור לחברה, היא עוברת בית, צריך לגאול לה את כל הכלים, לטבול לה את הכל. ואני אומר, אם לא יהיה פה, אני צריכה לעזור למסכנים, לא אני, לא תוכל לעבור. מי יריצו אותך? אבל אמא שאומרת, אני יוצאת למסיבה עם חברות. הם לא יריצו אותך. הם לא יריצו אותך. אני יוצאת למסיבה, חמישי זה אני והן. זה היום שלנו, לעוף באוויר. לך איתה אופי, נראה איפה יופו ילדים שלך עוד כמה ימים. עד שאתה אופי מהמרפסת. דוגמה אישית. דוגמה אישית. ילד שעובד עם אבא שלו והוא סוחר רכב ואבא שלו נוחל. הילד הזה מחר יהיה פורץ לבתים. יגיד עם אבא שלי, אז ירליכים שתי מכוניות. אז עדיף לקנוע להיכנס לבית, מה צריך להלכים? אבל ילד, ילד שגודל לאבא, סוחר רכבים, בא לו איזה, והוא יודע שאבא ישר, ובא לו איזה אחד, דתי, אומר, אני צריך אותו שבע מקומות, יש לי רק 10,000. אומר לו, טוב, כמה אתה יכול לשלם? עזוב 10,000, קח אותו ב-20, 10 שלך, 10 שלי. הילד שלך מה יעשה? קודם כל, מת חסד ממך. 2, יאהבת תורה כמו שאתה אהבת. 3, הוא יישאר ישר כמוך, הוא יריץ אתך. שנייה אחת, במעשים. מעשיך יקרבוך, מעשיך יחקוך. אתה רוצה לקרב את הילד? לפי המעשים. אתה רוצה להרחיק אותו? לפי המעשים. מה זה מעשים? דוגמה אישית. כל השיעור הזה, דוגמה אישית, אליהו, דוגמה אישית. איך אתה תתנהג, ככה התנהגו הילדים שלך לרוב. ילדה רואה את אמא שלכם מתנהגת. היא רואה שיש טוב מההתנהגות הזו. מעריצים את אמא שלה בעקבות ההתנהגות הזו. מכבדים את אמא שלה. לאמא שלה יש מעמד. היא תרצה להיות כמו אמא שלה. אבל שאמא שלה לא דוגמה אישית, מביישת אותה, היא תרצה לברוח מהבית שלה. מה חשבת? להתחתן זה לא עיקר. להיות בזוגיות מאושרת זה עיקר. להביא ילדים זה לא העיקר. לחנך אותם זה העיקר. עדיף אחד,
אבל מחונך, עם נפש בריאה. מ-12, שכולם בולבלים תוסכלים מהחיים. והכל מתחיל מדוגמה אישית. אף פעם אל תרשה על עצמך מה שאתה אוסר עליו. אל תגיד אשתך, אל תעשי ואתה עושה. אף פעם, אלי. אף פעם אל תגיד לה, אני לא רוצה שתעשי ואתה עושה. למה היא תגיד לך, אם אתה עושה, גם אני רוצה לעשות. גם ילד. אף פעם אל תגיד לו, אל תשמע, ואתה שומע. כי אם אתה שומע, גם הוא ישמע. אתה יכול להגיד לו, שמע חיים, אל תשמע, אני שומע, אני יש לי יצר רע. אבל כפר עליך, אל תשמע. דע לך, הוא יקבל יותר, אבל אם תרסה, תשחק אותה שאתה לא... כל הפוך בחיים. דוגמה אישית. קשה לך משהו, תתוודא מולו. תגיד לו, קשה לי. אבל זה לא נרים קשה לי, זה לא אומר שמותר לי. זה שאני עושה, אני שוגע, אני אשלם על זה. אתה חיים, תימנע מזה. תמיד דוגמה אישית, דוגמה אישית. קח את הבן שלך איתך, יראה איך אתה מתנהג. יראה איך אתה מתנהג לבריאות, יראה איך אתה מתנהג לרב שלך. כך הוא יתנהג. אתה תדבר ליד הבן שלך, תזלזל ברבנים? הרב ההוא, הרב ההוא, הרב ההוא, הרב ההוא, הרב ההוא, זה גנב, זה זה זה. דע לך, הוא יגדל שונא רבנים. רק תגיד, למה הוא לחוזר בתשובה? יגיד לך, כל הרבנים, מי אמר לך? אבא שלי לימד אותי. זה השיעור שלנו פה, פתח תקווה. דוגמה אישית. אתה רוצה שהילדים שלך יכבדו אותך? תכבד את ההורים שלך. איך אמרה פעם אישה לחפץ חיים? הילדים שלי לא מכבדים אותי. אמר לה, לכי ותעשי כיבוד הורים. אמרה לו, אני עושה! אמר לה, את עושה כיבוד הורים? אני לא מדבר איתי עם אמא שלי כבר כמה חודשים. אמר לה, אם ילד יודע שאמא לא מדברת עם אמא, אל תצפי שהבת שלך תדבר עם אמא שלה. כל דוגמה אישית. אתה לא מבקר את אבא שלך, קח את הילד איתך. הוא כל החיים מזכור שאבא שלי ביקר את אבא שלו. ואני שיגדל ואבא שלי יהיה זקן כמו אבא של אבא שלי, אני גם מבקר את אבא שלי, כי זה מה שראיתי שאבא שלי עושה לאבא שלו. זהו, זו דוגמה אישית. זה מתמטיקה פשוטה. ילדה נמצאת בבית, אמא שלה מביאה כל היום חברות, עושות חפלות, שוטות, משתקרות. חפלות, ריקודים, ריקודים, סיבובים, רימיקסים, רמיקסים, בומים, והילדה יוצאת, רואה את אמא וחברות, חיים, כפרה עלייך, חיים שלי, ובשתי, אין, זה, אני אפה, זה, זה, זה. והילדה רואה את זה, מה אתה חושב? מה אתה היום עושה עם חברה שלך? יין, מחר היא תעשה סמים. אתה יודע מה זה ילדה יוצאת מהסלון ורואה את אמא שלה, עושה הפרש התחלה, שיעור תורה. יא, מה זה? שיעור תורה, תשמעי. מחר היא תגדל, היא לא רק שלא תשנה דת, היא תתקרב לדת, ואם יהיה לה, היא תזמין שיעור תורה הביתה. למה? תת לה דוגמה אישית. ילד גודל באיזה דוגמה היום? איזה דוגמה הוא גודל? לאיזה דוגמה הוא גודל היום? לאיזה דוגמה הוא גודל היום? ומה שאתם היום עושים, מחר הילדים שלכם יעשו לא כמוכם, פי אלף ממכם. למה? כי אנחנו בצניחת הדורות. אם פעם הכי גרוע היה לעשן ליד אבא, היום כבר עושים ג'וינט ליד אבא. ואם היום עושים ג'וינט ליד אבא, מחר יזריקו ליד אבא. גם יזריקו לאבא. אתה הבנת? אם הבן שלך רואה אותך, אלי, שאתה לא עושה כבוד לאבא שלך, אז הכבוד שמחר לא תקבל אתה ממנו בתור אבא שלו, זה פי אלף ממה שלא חיבת את אבא שלך. כי בחוץ אף אחד לא מלמד כיבוד הורים. לצערי רק תורה ורבנים. אף אחד גם לא מחנך להיות את הנשים, נשים. ההפך, רוצים להפוך אותם לגברים. לכן מתרבים הגאים ומתרבים הגירושים. כי לא רוצים להשאיר את האישה אישה ואת הגבר גבר. רוצים להפוך את הגבר לסמרטוט ואת האישה לגברית. לכן תורא אותם היום רוצחים אחד את השני. מתאבקים אחד בשני, גומרים אחד את השני, יוצאים מהארונות, יוצאים מהמקומות, נמצאים ברבנות, חיים כמו חיות,
כמו בהמות. כי איבדנו את הדוגמה האישית שכנראה לא קיבלנו מספיק. יש כאלה שיכולים להיפגע מה שאמרתי, בסדר שיפגעו. מאמין שבעוד כמה שנים יתעוררו ממה שהם נפגעו. ואז הבנו שעדיף היה להיפגע ולהשתנות, מאשר להיפגע ולהשתתות. אם אני מסתכל אפילו על שעון שאנחנו נועדים, חיים, שעון, נועדים שעון. יש לך מסתכל על שעון אתה נועד. או שאתה נועד שעון פשוט, הוא יודע לך, הוא יזכור תמיד אבא שאתה נועד שעון פשוט. אבל אם הוא יזכור לך נועד שעון, וואו, הוא יגיד, אני צריך לעשות הכל כדי להיות כמו אבא שלי, גם וואו, למה רק וואו, אין מה וואו, אתה מבין? אלה שלך רואות לך, אפילו בלבוש, יש לי שיעור שלם על לבוש. שיעור שלם על לבוש יש לי, אני הכנתי שיעור שלם עם לבוש. לבוש. רק על שיעור שלם, רק על לבוש הכנתי. שאומר רבי יוחנן, הכבוד שלי זה היה הלבוש שלי. שמכבדים אדם לפי הלבוש שלו. לפי הצורת האכילה שלו. זה עוד שיעור. אבל כאן, לשיעור איתכם היום, קחו את השיעור הזה לחיים. תנו דוגמה אישית. תעבירו דוגמה אישית. ואל תקבלו דוגמה אישית ממישהו לא דוגמה בחיים. אחרת הוא יהיה דוגמה לחיים לא טובים. אז שבסדר שבחר השיעור הזה, נהיה דוגמה כבעל אשתו ואישה לבעלה, נהיה דוגמה להורות טובה, נהיה דוגמה לכיבוד הורים, נהיה דוגמה לחינוך הילדים, שמה שיצא מאחרינו, יהיה בעזרת השם ילדים עם דוגמה אישית לחיים. קהל קדוש פתח תקווה, כל השיעור הזה היה מוקדש לרפואת מרים בת בלה אהרון בן מזל ויעקב בן שמחה. בעזרת השם נקריא את כל השמות שפה מוקדשים ורשומים. אני מודה למזמיני הערב, אני מודה לתורמי הארגון והערב. אני מודה לכל מי שהיה חלק מהערב הזה, בעלי האכסניה, בעלי המזון שיש כאן, מזמיני השיעור. אחד האנשים שבאמת עמודי התווך של הארגון הזה, אלי חדד, חיים שנמצא כאן, שהוא באמת חבר ואח, אוהב, דואג ותומך. חיים, באמת, זה איש יקר לנו. אלי, אליהו חדד, אני מודה לך. באמת על אישיות מדהימה. על זה שקשה לפעמים לשמוע, קשה לפעמים להסביר, להכיל. אבל אני מודה לקדוש ברוך הוא שאתה קודם כל אוהב אותי. בזכות שאתה אוהב אותי אתה גם מקבל ממני. ובזכות שאתה אוהב ומקבל ממני אתה גם... ברוך השם, אני רואה אותך, אני שומע... אני שומע על הזוגיות שלך, אני שומע על ההורות שלך, אני שומע על הילדים שלך. אני שומע כמה אבא טוב ואוהב אתה, כמה הילדים שלך מכבדים אותך, כמה טוב לך עם אשתך וכמה אתה דואג ואוהב אותה. רוצה להגיד לך שאם עשיתי לך פעם משהו טוב קטן, אז זה בזכות כנראה שאתה אוהב אותי, ובזכות שאתה אוהב אותי קיבלת ממני, בזכות שקיבלת ממני, אני כיף לקבל את ההודעות ממך, לשמוע כמה הרבה יותר טוב לך, כי אם טוב לך, הכי טוב לי. יודע שאני אוהב אותך אלי. תודה על כל מה שאתה בשבילי. אני מודה לך שאתה קיים, על כל העזרה לארגון, על כל התמיכה כדי ש... הרבה מנגינות, אני תמיד אומר, אפשר לעצור ולהפסיק. יש ימים שאנחנו לא שומעים מוזיקה. אבל גם כשלא שומעים מוזיקה, יש מנגינה שאי אפשר לעצור. זה ללמוד וללמד, לשמוע, להבין, להכיל, להשכיל, ולהתמלא בתורה. את התורה הזו, את המנגינה הזו, אי אפשר לעצור. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, לכל מקום, בכל זמן, בכל עת, נמסור נפש, נגיע, נעשה מה שצריך. באמת נמסור נפש. חסר, אין. יש לנו אנשים טובים סבינו שתמיד, תמיד, תמיד יודעים לתת ולעשות כדי שנגיע לעוד שיעור, לדרוש ולשנות. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 052-977-1033 או 054-55-66-028 או לארגון 050. 632-2263, אלי מה אהוב שלי. בעל הדירה שמארח את כולנו, השיעור לרפאל בן דונה ז"ל, אביו לעילוי נשמתו. השיעור לרפואת רפאל... לעילוי נשמתו. לעילוי נשמת... רפאל בן דונה. רפאל בן דונה, שזה? אביו עשור. נשמתו תהיה גן עדן, אמן ואמן. ושהבית הזה יהיה לך אורה ושמחה, וששון ועיקר. ואור החנוכה יאיר בתוך ביתך, ויאיר לך, כי יהיה לך אור להמשך חייך, לך ולבניך ולבני בניך, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. מקווה שהשיעור היה, באמת היה בסדר, ריינקה?
לא, אלוף זה השם כפרה עליך. אנחנו רק דורשים את מה שהוא רשם, באמת משתדלים בצורה, איך היה השיעור, בסדר? כן? שיעור היה מעולה. אני מודה לך. תודה רבה לכם. אשתו של חדד, מה? תודה רבה. איך היה השיעור? כן? עובר? סבבה. קהל קדוש, אני מכאן לעוד שיעור בגבעתיים. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. אנחנו, מי שרוצה להיות מעודכן, אנחנו מחר. אני חושב שכל השבוע כמעט, מלבד יום רביעי, אני חושב שאנחנו בלייבים, אז מי שרוצה להיות מעודכן, פשוט ירשום מספר טלפון שעכשיו אני אתן לו, שלומי, תציג להם את המספר טלפון, לשלוח לשם הודעה, צרפו אותי לטלגרם ויצרפו אתכם לטלגרם. בטלגרם יש את כל העדכונים, מכל דבר קטן שקשור לארגון ואליי, אפילו לפעמים דברים האישיים. איפה אני נמצא, מה אני עושה, כמו מצלמה 24 שעות כזה, משהו באמת. באמת ערוץ מדהים של הארגון שלנו, מי שרוצה להצטרף לערוץ, אז 050-6322263, לרשום הודעה, צרפו אותי לטלגרם, ויצרפו אתכם כבר עכשיו לטלגרם, אם צריך עזרה, יפנו אתכם לאנשים, שבלחיצת כפתור, בלחיצה על לינק אחד, צרף, אתם מצטרפים לערוץ שלנו. גם מי שרוצה להיות חלק מהצטרפות בוואטסאפ, שיש שיעורים באזור שלכם, פלקטים שישלחו, דברים שישלחו, אז באותו מספר שבאתי 050-6322263. אלי אהוב שלי, עוד משהו? איך היה השיעור? תגידו מה שיגידו, מספר אחד. שיקפצו לנו, אלי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. יאללה, קדש ומרבה. אמן.